אני שמחה שבאת ועלית בקבוצה, העלית נושא שיכול להיות רלוונטי לעוד אימהות וילדים. את רוצה ככה שנתחיל? קודם אני אגיד ששמי אורית ביבי ספני, אני מנחת הורים ומדריכת אימהות. ברגיל אני עובדת עם אימהות על אתגרים בהורות ומחלצת אותם ממה שאני קוראת לו המרדף. ועכשיו אנחנו בסיטואציה חדשה ולומדים גם, לומדות גם בעיקר על הדרך, ועולות שאלות שמהן כולנו לומדות, וגם אני מעדכנת את הגישה ומדייקת את התכנים שלי. את רוצה להציג את עצמך ככה מה שאת רוצה להציג על עצמך ולשאלה שלך. אז שמי שרי, אני אימא לשתי בנות, הגדולה בת 3 והקטנה בת 1. ועכשיו נראה לי שהיא מאוד מאוד מפחדת מהאזעקות, אני לא יודעת אם זה באשמתי או לא באשמתי. וזהו, זה מאוד מלחיץ אותי שהיא מפחדת. אוקיי, אז יש פה שני שזה דברים. לא תקין, שזה... כן. את ציינת שני דברים. אנחנו מדברות על אשמה אמהית, שזה ככה יוצא וצף נורא מהר, אחרי מילה שנייה בערך. כן. אני צוחקת, זה לא מצחיק, כן, אבל זה מין צחוק של שיתוף, של השתתפות והזדהות. ויש לנו גם את העניין הזה של הפחד, שהוא רגע שיש בו עוררות מאוד גבוהה, הוא ככה, עצם הפחד עצמו הוא רגע שמלחיץ אותנו, יש בו ערעור, יש בו תחושה של ערעור. אני מבינה שקשה לבת שלך בת 3, נכון? במיוחד. לבת השנה את לא ציינת משהו מיוחד. כן. ואיך לך? לשתיהם קשה להירדם בלילה, אני באמת לא יכולה להשתתף בזומים ולא כלום, נרדמות ממש מאוחר, באיזה 11, לא יודעת, זה... ולי, זה המצב באמת מפחיד, אי אפשר לדעת מה יהיה, זה אי ודאות, זה חוסר אונים, זה לא יודעים לאן זה יתפתח, אני רוצה להגן עליהם, אני לא יודעת אם אני אהיה, אני מקווה שאני אוכל להגן עליהם, אבל זה לא יודעת לחשוב על מה שקרה שם, ההורים לא יכלו להגן על הילדים שלהם. לפחד יש מקום, כן? הלם. אנחנו בהלם, והפחד הוא תגובה הולמת להלם. כן? ואני שומעת גם את החוסר אונים, וההתמקדות, או בוא נגיד, התייחסות לסיפורים שמגיעים אלינו, שהם בעיקר חוסר אונים. אז יש לנו חוסר אונים, והפחד מהפחד, ואשמה, ואלה גוזלים מאיתנו משאבים, הם לא מוסיפים. ומה להגיד? כי אני לא יכולה להגיד לך, לא, זה לא נכון, תשמעי. נכון, יש סיפורי גבורה, לצד כל הסיפורי חוסר אונים והזוועות, יש גם סיפורי גבורה. אנחנו רואים ומגלים ככל שעובר הזמן, שאנשים ניצלו בזכותם, אנשים חזרו לתופת והוציאו עוד ועוד ניצולים, אנשים הגנו על המשפחות שלהם, בצורות של גבורה, של חלצות ברגע של השראה וכוחות נפש, שמי יודע אם הם ידעו על עצמם קיימים בהם. כי זה טבעם של כוחות נפש שהם עולים מול מצוקה. הם לא כאלה, אנחנו יכולים לדמיין אותם, הם לא משהו שאנחנו יכולים לחוש, להתרגל אליהם. ופחד זה גם דבר שקשה לנו לחיות אותו כל הזמן. אנחנו רגילים שאם יש פחד, אז אחר כך נרגע ונחזור לשגרה. ופה אין שגרה לחזור אליה. יש פחד. איפה את גרה? בני ברק. כן, אז הפחד בא, והוא יכול לבוא שוב. כן. גם קוראים בבני ברק דברים שלא קרו בעבר. אז כן, אנחנו יכולים להיצמד לתחושות הפחד
כי יש בפחד איזשהו אלמנט שומר, והגוף שלנו והנפש שלנו מבינים את זה לפנינו, שהפחד כרגע הוא מקום לסמוך עליו. אנחנו מחפשות מרחב מוגן, ובאופן פרדוקסלי הפחד הוא מרחב מוגן, אבל זאת אשליה. כי אי אפשר להישאר בפחד כל הזמן, אוקיי? מה זה? שמעתי אותך, שמעתי מקוטע פתאום. אוקיי, שהפחד, לשמור על הפחד, או שנחליף את המילה בדאגה. לשמור על הדאגה כל הזמן, שמה קורה, שמה זה מין אשליה כזאת, שאם נדאג כל הזמן, אז נהיה בשליטה על מה שקורה, נכון? בעצם מה אנחנו מחפשות? אנחנו מחפשות לשלוט על מה שקורה, נכון? מה מחפשת הבת שלך כשהיא באה אלייך בלילה? לא יודעת, נראה לי רוצה שאני אשמור עליה, לא יודעת. כן, יש משהו מאוד ראשוני ומאוד נכון, כן, משהו מאוד נכון. אז קודם כל להתייחס על זה, זה הדבר הראשון. כי בהתבוננות יש כוח. יש כוח א' של ההבנה, ואז אנחנו מכניסות בינה, זאת תבונה, למקום שהוא בלי מילים. פחד, אין לו מילים, יש לו הנאה לפעולה, בלי מילים, והיא מאוד חזקה. היא מגבירה בנו אדרנלין, שאנחנו לא יודעים איך לנהל אותו, אוקיי? זה בבת אחת שולח אותנו לפעולה, אבל איזה פעולה נעשה? אנחנו לא יודעות איזה פעולה לעשות. אז קודם כל להיצמד לתחושות האלה שאנחנו יודעות מה לעשות. זאת אומרת, הזקה, נכון? היא דבר שמפחיד שלעצמו. זה נועד להפחיד אותנו. זה נועד לגרום לנו לעזוב הכל ולעשות משהו, אוקיי? אז קודם כל לתת לבת שלך להבין את זה. שהיא פוחדת מהסיבה הנכונה, אבל גם יש לה כוחות לעשות דברים שעוזרים לה, לביטחון שלה. היא בת 3 והיא יכולה לעשות דברים, נכון? היא בת 3 והיא יכולה לשמוע את ההזקה ולדעת מה לעשות. היא יודעת מה לעשות שיש הזקה? אני שואלת אותך, שרי, היא יודעת מה עושים כשיש הזקה? כן, רגע, שומעת אותי? כן, אני שומעת אותך. אורית? כן, אני שומעת אותך. לא, נראה לי התנתק פתאום. כן. אז אני שואלת אם לצד הפחד שהוא נורמלי, יש איזושהי תגובה של אני יודעת מה לעשות. אוקיי, שמעתי את ההזקה, זיהיתי אותה, ויש לי תפקיד לעשות משהו, ללכת עם אמא למקום מוגן. מה את אומרת על זה? זה דבר... כן, היא כל הזמן, או שאני שואלת אותה, או שהיא שואלת אותי, היא אומרת לי, אם יהיה הזקה, אז אני אומרת לה, אז מה נעשה? אוקיי, אז בואי זה דבר אחד מצוין. את אומרת לה, מה נעשה, והיא עונה לך, כן? אז או שהיא עונה או שאני עונה. אוקיי, אז עכשיו בואי נוריד את המינון של השאלה. כי אם היא שואלת אותך וכבר קיבלה תשובה, אז את יכולה עכשיו להתייחס לרובד הרגשי. את כבר יודעת מה עושים. אז מה, את רוצה קצת להרגיש יותר ביטחון? אז בואי נתחבק. אני אתן לך חיבוק. את הרגשת קצת פחד. אז את יודעת מה אפשר לעשות? להתחבק. כל פעם שאת מרגישה קצת פחד, בואי תראי איך כוח החיבוק עוזר. עכשיו, מה נתת לה? נתת לה מענה לרגש שעולה בעקבות, כי היא כבר יודעת מה לעשות. כן. נכון? זה כבר דובר. למה היא צריכה לשחזר את זה? כי הפחד עוד מעסיק אותה, לפחד עוד אין מענה. כן. אז עכשיו את יכולה לתת לפחד כותרת, את מרגישה קצת פחד, זה טבעי. את יודעת מה יכול לעזור? חיבוק. בואי נשתמש בכוח החיבוק. אוקיי? כן. בסדר? זה דבר אחד. כן. עכשיו, את דיברת על עוד דברים, אז בואי תעלי אותם ונתייחס אליהם גם. לא יודעת למה את מתכוונת. אוקיי, את דיברת בקבוצה של ההורות שלנו, נכון? אז את כותבת שהיא מתעוררת מוקדם, מגיעה, מפחדת להתרחק, כי אולי תהיה הזקה, אז על זה אנחנו דיברנו. הלילה התעוררה, באה למיטה, שכבה ואמרה שכואב לה בראש, נאנחה ואמרה שאין לה כוח. זה ממש התכווץ לי הלב, כאילו כמו בן אדם מבוגר שהוא סובל כל כך ואומר, כאילו אני לא יכול יותר, לא יודעת, זה...
מאוד כאילו, כואב. זה מאוד לא כואב מה יודעת, שהם עוברים. כן, לא, היא כזאת קטנה והיא כאילו אומרת שאין לה כוח. כן. זה, לא יודעת, זה קורע. אז זה קורע, והדבר הראשון הוא לשמוע אותה. היא משתפת. זה דבר נפלא. אחד הדברים שכדאי לדעת זה שאנחנו חווים עכשיו מועקה מאוד קשה, בסדר? זה מכה. והדרך להתמודד איתה זה לדבר. כן, וזה שהיא מדברת זה כוח. אז לצד ההתפרקות אין לי כוח להגיד, זה שאת מדברת, זה נותן כוח. זה נותן כוח גם לי, גם לך כאימא. זאת אומרת, יש כאן איזה יכולת לצאת, אפילו שאני מרגישה חוסר כוחות, אבל אני מדברת על זה. אם אני מדברת על זה, זה כבר כוח, את מסכימה איתי? כן, כי היא מבטאת, זה כוח לבטא. הדבר כן, הבא, את יודעת מה אני עושה כשאין לי כוח? ועכשיו אתם יכולות לחשוב ביחד מה אתם עושות שאין כוח. לשמוע מוזיקה, תפילה מסוימת. מה את יכולה להציע? ללכת לשתות משהו נותן כוח. חיבוק נותן כוח. חיבוק זה אולטימטיבי, אוקיי? זה תמיד. ידעת לבוא אליי, ידעת לבקש עזרה. זה כוח. מה אמרתי כן, לך היום שפנית? כן, נכון. ידעת לפנות. אפילו שאנחנו מרגישים חוסר אונים מול מציאות מאוד גדולה, חזקה מאיתנו, שנראה שמי יודע איך מתמודדים איתה, עדיין יש לנו יכולות לשמר או לפתח מול מציאות חדשה. וזה מתפתח ככל שאנחנו ממשיכות את החיים. אוקיי? זה לא מיד בא, יש או אין. זה כן, מתפתח. כן, אז לא לצפות זהו, זה עכשיו עשיתי ונגמר. לא, כן, להאזין. מצד שני, אם את מרגישה שהיא חוזרת על אותם שאלות כל הזמן, כן, ואין קליטה של המסרים המחזקים שאת מעבירה לה, פה הייתי מעבירה את זה הלאה לגורמים קצת יותר, מעורבות קצת יותר מקצועית. בסדר? אבל את מה זה אומר? יש היום הרבה גורמים שעוזרים, מוסדות, יש מכונים שמציעים את העזרה שלהם, שיחות מקצועיות, בסדר? אני מנחת הורים, ואני עוזרת מהכלים שאני מכירה. במיוחד אני רוצה לנרמל מצבים שהורים עוברים, ולתת להם את התקווה שיש בהם יכולות. והורים היום לא מרגישים את זה. וחמלה הורית, במקום האשמה שעולה והיא משתקת, אוקיי? חמלה זה דבר שאני יכולה עם חיבוק עצמי לטפח. וחמלה זה לא אומר רחמים עצמיים. יש בזה אלמנט של כן, טיפוח כזה של, תקשיבי, קשה לי. לא מכירה כזה מצב. לא יודעת מה יהיה. את המילים האלה אנחנו צריכות לשמוע על עצמנו. וכשאנחנו שומעות את זה, לא לשקוע שם, אלא להגיד, קשה לי, ואפילו התפיחה הזאת, ולהעביר את העיניים מצד לצד, מעביר אותנו מהפסיביות ליכולות, להרגשה של יכולות. אבל אפשר לעשות את זה גם, אנחנו, יפה ואני עשינו את תרגיל לפרפר, אני מקווה שנעשה אותו גם היום, שהוא עם הצלבה וחוסר הצלבה. זאת אומרת, אני למשל מתופפת על הכתפיים ואומרת, נורא קשה לי ואני לא יודעת מה לעשות, ואני לא יודעת אם אני עושה נזקים, ואני לא יודעת אם בגללי הילדה שלי פוחדת, אם אני לא זאת שמעבירה לה את הפחד, ואני לא יודעת מה לעשות, אוקיי? אני כן יודעת מה לעשות. אני יכולה להעביר לבת שלי תחושות של ביטחון פנימי. אני יכולה ליצור בועת הגנה. אני יכולה, לא יכולה, כן יכולה, לא יכולה, אוקיי? מה שאני עושה בהצלבה זה מעוררת יכולות. כן, בהצלבה יש לנו איזושהי תגובה מוחית של, בסדר? שעושה חיבורים, בסדר? אנחנו כן, נעשה את זה היום שוב, אני מקווה. אם לא, אז אני יכולה לשלוח את ההקלטה של התרגיל הזה. ואני חושבת על עוד אמפתיה ככלי לשיתוף, שאת יכולה להגיד גם לבת שלך, לפעמים אני פוחדת, ואז אני עושה כך וכך.
למשל, אני נושפת בועת סבון. למה זה חשוב? משום שאת נותנת לה טכניקה להרגעה. ותמיד אומרים נשימות, נכון? אבל הנשיפות כן, יותר חשובות. כי נשיפה, את יכולה לתכנן את כן, הכמות של האוויר שיוצא, וברגע שיוצא אוויר, התגובה האוטומטית זה הכנסת אוויר. ואז איזשהו מסר, אני נרגעת. ואפשר את הטיפופים האלה ואת הנשימות האלה לעשות גם כשאתם הולכות למקום מוגן. אז זאת אומרת, את זה אפשר לתרגל בכל מיני פחדים שעולים, וכשהולכים, אם יש חס וחלילה אזעקה, להגיד, אנחנו שומעות אזעקה, זה עוזר לנו ללכת למקום שמגן עלינו. כמה חשוב שיש אזעקה, וכמה חשוב שיש פחד, כי עכשיו, בזכות הפחד, אנחנו יודעות שיש לנו כוח. הפחד הוא מעורר כוח, אוקיי? ועכשיו אנחנו יכולות ללכת למקום, בזכות האנרגיה שהפחד עשה לנו, הכוחות שהפחד עשה לנו בגוף. ועכשיו תראי איך זה מהר מהר יש לנו מרץ, נכון? זה טוב המרץ הזה. אבל כשמגיעים למרחב המוגן, שם יש עודף מרץ, נכון? נשארות דפיקות לב, נשאר מרץ. בואי נוציא את עודף המרץ, בואי נקפוץ. בואי נקפוץ. ואז אני מכניסה קצת אלמנט של משחק, רקיעות, קרקוע. אוקיי, אלה אלמנטים שמפיגים את הפחד, ואנחנו אומרות את הפחד העודף. את העודף. היא מתמודדת עם העודף של המתח שהפחד יוצר. אבל הפחד הוא נורמלי. לא להיות באשמה על עצמך שיש פחד, כי פחד זה דבר שומר. את לא סתם נצמדת אליו. תרגשת שהוא שומר עלייך, אלא שנצמדת אליו יתר על המידה, כי לא היה לך משהו אחר. אז זה הזמן להביא את המשהו אחר. בסדר? המשהו אחר זה מה שאנחנו עכשיו דיברנו. אמפתיה, התבוננות ומציאת כוחות, ואז טכניקות הרגעה. איך את עם ההובלה הזו? איך את מרגישה שתוכלי להוביל? לא יודעת, אני באמת, כאילו, איך אני אדע שכאילו זה נשאר במקום הזה, או שזה, כמו שאמרת, שאולי זה משהו שצריך התייעצות יותר מקצועית. אז קודם כל הייתי מתחילה בלבדוק אם אחרי המפגש הזה בינינו, את יכולה למצוא דיבור עם הבת שלך שמשתפת, זו תכונה נהדרת שלה, אוקיי? ולא נבהלת ממנה ולא מתרגשת יתר על המידה, אלא מאזינה. את האוזן הקשבת, זה המון שמישהו מסוגל לשאת אותי בחולשה שלי ולהאמין בי שזה בסדר. את תכף תקומי מזה. תאזיני, את נותנת לה את היכולת להאזין. בסדר? וברגע שאת מתחילה ואת רואה איזה תגובה נוצרת, תשמחי על עצמך שההאזנה הזאת תביא אותך לתובנה. אם היא בדרך שהיא עולה או בדרך שלא. גם אמרתי לך להתייחס בצורה מאוד ספציפית לדברים שחוזרים על עצמם, בחזרתיות, והיא גם הימנעות, אוקיי? זאת אומרת, אם את במקום של ההבנה שזה נורמלי, וגם במקום של ההבנה שאת יכולה להוביל כל פעם קצת, לא לצפות שהכל בבת אחת זה 0-100. את רואה ניצן של משהו, עוגן כזה שנתת, עוד ניצן של עוגן שנתת. את רואה שזה לך עוזר ולה עוזר, אתם ביציאה, אתם במגמת יציאה. מרגישה שזה לא עוזר, א', את יכולה להתייעץ איתי, וב', כן, אני יכולה לעזור לך לפנות לגורמי מקצוע אם את רוצה. בסדר? אוקיי? לא הייתי קופצת ישר, כי התגובות נורמליות. המציאות לא נורמלית. הפחד שלנו עולה ועולה, הוא גואה. כן. לא, אבל נגיד אני לוקחת אותה לגן, ואני רואה שהיא, קודם כל היא עדיין לא ממש הסתגלה לגן, זה באופן כללי. כל הזמן רצתה שאני אשאר איתה בגן, ושאני לא אלך, ואז הגיעו החגים. זאת אומרת, היא עוד לא ממש הסתגלה לגן, וכבר כאילו זה עוד פעם, אבל הילדות האחרות לא בוכות. עכשיו, הבאתי אותה לגן, היא ממש בכתה, וכאילו זה יותר מסתם פרידה של יום רגיל, היא כאילו עוד יותר צריכה אותי.
להיות מסוגלת להכיל את מה שהיא עוברת. זאת אומרת, לא כן, רק להגיד לה, את קשה לך. אני רואה שקצת קשה לך. את יודעת מה אני עושה כשקשה לי? ולתת לה אמצעים להתמודד בגן. ותשמעי גם עם הגננת אם היא מצאה כוחות ואיזה כוחות. ואז תדברי איתה על הכוחות שאיתם היא הסתדרה בגן. איזה כוחות היום עזרו לך בגן? כן, אז אולי כוח המשחק, כוח החברות, כוח התקווה, אוקיי? בסדר? כוח בסדר. האמון. כן, האמון בגננת זה כוח. לפנות לעזרה לגננת זה כוח. להגיד לגננת, אני עכשיו קצת מתגעגעת. להגיד לגננת, עכשיו אני קצת עצובה, עכשיו אני קצת פוחדת. זה כוח הביטוי שלה. לבקש עזרה. תחפשי את הכוחות. בסדר? כן. כמובן שאם טוב, צריך, אני גם נמצאת פה לשיחות כן, עומק, לייעוצים. אבל כן, בואי תראי אם את יכולה להקדיש תשומת לב ומיקוד ביכולות. קשיים, כן, בטוח יהיו. בוא נגיד, אם לא יהיו, אני מכוונת הורים, כן, תמצאו את הקשיים, כי הקשיים נמצאים. לא איתרתם אותם עדיין. כן, כן. לא, גם בעלי כל הזמן שואל אותי, היא מפחדת יותר מאחרים? אז ואם זה כן, כאילו זה... ואם כן, את יודעת שיש ילדים שבאופן כללי פוחדים יותר מאחרים. זה דווקא ילדים הרבה פעמים שהם מאוד מפותחים, כי הם כן, חושבים יותר מדי, נכון, כן, זוכרים יותר מדי, כן, רגישים לקולות, כן, אוקיי? ולתת נכון, לגיטימציה לזה, ולא להגיד, כן, אוי, את בבעיה, אלא את מאוד מפותחת, או יש לך חושים מאוד חדים. את יודעת שזה גם טוב שיש חושים חדים? כן, אוקיי, שרי, את קפאת, אז בטח יש לנו איזושהי בעיית תקשורת. אני מזמינה עוד אמהות לעלות איתי לזומים כן, נקודתיים, שבהם אנחנו נפרוס גישה בעצם, שהיא כן. לא רק מה לעשות טוב, אוקיי, אני שמה אותך לרגע במיוט, אם תראי שאת חוזרת בצורה של תקשורת יציבה, אז תחזרי. אני מזמינה עוד אמהות לבוא אליי לזום נקודתי. אתן רואות שזה יכול לעזור, מי שצופה ורואה שזה רלוונטי גם לחוויות אצלה בבית. אני פה, זה גם משהו אני ממש משתפת אתכם שכמי שעוסקת בהובלה אימהית, בהובלה הורית, אני יכולה להגיד לכם שדברים עכשיו צריכים לעבור איזשהו revision, איזשהו דיוק, איזשהו פיתוח, אוקיי? מול מציאות חדשה. ונהיה יחד, זה הכי חשוב. נדבר על הדברים יחד, אוקיי? אז תודה לך, שרי.